אני מגיע לתפקיד, לתפקיד ראש העיר, אם מבחר כמובן בעזרת השם, בשל מאוד לתפקיד. אני בגיל המתאים, 50, עם הניסיון המתאים, עם הידע המתאים, ועם היכולות הנדרשות לתפקיד. אני כל הזמן שומע וקורא בתקשורת על מהלכים פוליטיים, ניתוחים פוליטיים, הערכות סיכויים של הבחירות לרשות עיריית ירושלים. ואני כמעט ולא שומע דבר על איכות והתאמת המתמודדים לתפקיד. אישית, אני מכיר ומעריך את כל המתמודדים, ואני לא מתכונן לנגח אותם. אני מתכונן לנהל מערכת בחירות נקייה, הוגנת, ללא פגיעה, עם הארת פנים האחד כלפי השני.